if I gotta do it solo, solo. Cause I was so high and I was so low. שלום, שמי אלי ניסים, היום התאריך ה-21.2.2011. ראיתם פה היום השקת שיער, השקת תספורות שלי, אישית. היום ראיתם את שנת 2011, כולל שנות ה-80. וגם חשוב לי ביותר להגיד כאן שספר זה לא אך ורק לתפוס המספריים ולגזור, אלא לשלב אומנות יחד עם יצירה, עם הראש, עם הגוף ועם הנשמה. הרגע שהתיישבתי ידעתי שאני בידיים טובות ואין לי מספר אחת, והשינוי החדש שלי ממש מבסוטה. תודה אלי. בין הלקוחות שלי יש גם מבוגרות, יש גם בחורות צעירות, יש גברים, בקיצור, מכל הסגנונות. חוץ מתספורות, גם חשוב לי לתת יחס חם, חשוב לי לתת שירות טוב ללקוחות. הכי חשוב, את הייעוץ המקצועי. מה שראיתם היום, אני שילבתי כאן כמה סגנונות. שילבנו סגנונות שהם בסטייל ברמה הכי גבוהה שיכולים לראות. היי, אני טל ואני מירושלים, והשיער ממש חשוב לי, וברגע שישבתי על הכיסא אבל, אז ממש בטחתי באלי שהוא יעשה לי מה שאני רוצה. בהתחלה ידעתי שאני בידיים טובות, כי אני שמחתי על אלי והוא מקצוען והוא הרבה שנים בתחום, ואני מאוד מרוצה מהתוצאות. וזהו, אני מרוצה מהתוצאה, והוא אחלה ספר, וזהו. אלי, שמחתי לבוא לפרגן לך, להיות לצדך, אהבתי את כל הגזירות שלך, את הביטחון שיש בך. אני מאוד שמח שככה אתה גוזר ואנחנו עובדים באותה צורה, ותמיד אני אהיה פה לצדך. בעבודה שלי אני גם לא חוסך מבחינת חומרים, אני עובד עם החומרים הכי יקרים, הכי טובים, אני עובד עם ההחלקות הכי טובות, תוספות שיער הכי טובות אני עובד. אצלי אין דבר כזה זמן, אצלי לקוח לא יוצא מהמספרה אם הוא לא מרוצה. כיום אני עובד במספרת איראן, קניון אחים ישראל, יד חרוצים 18, ירושלים, קומה שלישית, אז כולכם מוזמנים להגיע אליי.